אנחנו מדגישים לעילוי נשמתם של שלושת הבחורים. ואני חושב שהרבה זמן כאשר יהודי בארץ ישראל יאמר שלושת הבחורים כולם יבינו וכולם ידעו מי הם השלושה. השבועיים וחצי עברו על כולנו בתקווה ובתפילה. בתפילה מדהימה שהקיפה את כל חלקי העם כולו, מקצה עד קצה. וככלות שבועיים וחצי הגיעה הבשורה המרה שהתפילות חלילה לא היו לשווא, אבל הבשורה המרה שהמרצחים ביצעו את זממם. אבל אני חושב ש18 הימים היו מכל השראה עצום. אינני חושב שיש תופעה דומה בעם ולשון במקום כלשהו בעולם, שעם שלם, עם שלם, לא רק יושבי ארץ ישראל, אלא העם היהודי בכל מקום, עם שלם מחבק שלושה נערים צעירים, שלושה משפחות, ומקיף אותם באהבה אין קץ, ועם שלם מתייחד בתפילה ובתחנון, השראה גדולה. ומי ייתן וחלק מהאווירה הזו יישאר עמנו, שנלמד לאהוב זה את זה ולחבק זה את זה ולכבד זה את זה, לא רק בעיתות צרה ומצוקה אלא תמיד. אז יש הרבה ויכוחים בקרבנו, והוויכוחים הם בלתי נמנעים. ישנם השקפות שונות, אבל כאשר אנחנו מתווכחים, צריך לדעת שוויכוחים האלה הם ויכוחים בתוך המשפחה. כאשר יש מחלוקת וויכוח בתוך המשפחה, זה כואב יותר מאשר להתווכח ולריב עם זרים. כואב יותר, אבל צריכים ללמוד איך מנהלים ויכוח. ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לשנוא זה את זה, כי יש מספיק שונאים לנו מבחוץ. יותר מדי שונאים מבחוץ. אנחנו חיים בארץ קודשנו בתוך אוקיינוס של שנאה תהומית. אנחנו לא צריכים להוסיף עליהם. צריך ללמוד לאהוב לא רק בשעת צרה ובשעת שבר, אלא מי ייתן ונלמד, ומשהו מן האווירה המיוחדת של שלושת השבועות האלה יישאר עמנו. אז התורה שאנחנו עומדים היום בלילה, של עילוי נשמותו של יעקב נפתולי בן אברהם, גלעד מיכאל בן אופיו, אייל בן אורי, שינוחו בשלום המשכון, שהוא מליצי יושר, קודם כל המשפחות היקרות שקידשו שם שמיים באופן מדהים, שקודש ברוך ירפא שבורי לב, שהוא מליצי יושר על העם כולו, על יושבי ארץ קודשנו ועל יהודים בכל אתר ואתר, ואתר שאנחנו לומדים היום בלילה יהיה לעילוי משמו שם. אני גם מהחיים היהודיים, מיגון לשמחה, מקצה לקצה. הסוגיה שבה אנחנו עוסקים היום בלילה זה הסוגיה של שמחת חוסן וקלו. ברוך השם במשפחתי, בביתי, בעוד שבוע, ביתי הקטנה, בת הזקונים, נכנסת לחופתה. אני לא זקן, אבל הבת שלי בת זקונים, לא יודע איך זה הולך ביחד. השבוע ביקרתי את מרן הרב שטיימן, שיחיה בית המשיח. שאלתי אותו איך הוא מרגיש, אז הוא אמר לי שהוא מזדקן. אמרתי לו שנראה לי שמפעם לפעם שאני מבקר אותו הוא נהיה צעיר יותר ואני נהיה זקן יותר. אמרתי לו עוד מעט נתפגש באיזשהו מקום. אז הוא צחק כדרכו. אז הוא אמר לי, אתה לא זקן, זה משכן אל תהיד, הוא אמר לי. אז יש לי אישור שאני לא זקן, אבל הבת שלי בת זקונים. ועוד פחות משבוע אני מתחתנת, הרבה פעמים אני יושב כאן ואני אומר לצערי, בשבוע הבא השיעור לא יתקיים. היום אני אומר לשמחתי, בשבוע הבא השיעור לא יתקיים. לא שחלילה
אני שמח לבטל שיעור, אבל אם נגזר עלינו לבטל שיעורים, שיהיה רק בשמחות. אז אני מנסה עכשיו את ההזדמנות להזמין את כולם לחתונה יום רביעי בלילה בהר. יש כאלה שקיבלו הזמנות, אין לי את כל הכתובות, אז מי שלא קיבל הזמנה, יש מודעה בחוץ, ואני אשמח לראות כל אחד ואחד, משום שהתוארה מקרבת את דעתם של הבריאות. אני מגיש קרוב מאוד לכל מי שיושב, ואנחנו כל שבוע נפגשים בשיעור. מי ייתן ונוכל תמיד לשמוח זה את זה, לשמח זה את זה, ושהקדוש ברוך הוא תמיד ייתן שמחה בבית ישראל. אז הסוגיה היום לכבוד השמחה במשפחתנו, מצוות שמחה חוסון וקלו. כותב הטור באבן העזר סימן סמך ה', מצווה גדולה לשמח חתן וקלה. וכאשר המחבר שולחן אורך מעתיק הלכה הזו, הוא כותב מצווה לשמח חתן וקלה. אז איפה נעלם הגדולה? מדוע הטור כותב מצווה גדולה לשמח חתן וקלה? השולחן אורך כותב מצווה לשמח חתן וקלה, ומדוע הוא לא כותב שזה מצווה גדולה? אז כותב הרב"ך שם במקום מצווה גדולה, מניין לקח הטור שמדובר במצווה גדולה? שהרי תלמוד תורה כנגד כולו, כי אף על פי כן למדנו מצווה בשו"ז, הבנת לתלמוד תורה ובאים להכניס קלה לחופתה. אם תלמוד תורה כנגד כולם, זה נבד בתלמוד תורה כדי להכניס קלה לחופתה, בהכרח שזה מצווה גדולה, להכניס קלה לחופתה ולשמח חתן וקלה. אבל אחרי הראייה זה תמוה, שהרי למדנו במקום דפתת, והלכה הזו ידועה ופשוטה, ויש עוד מקורות רבים בש"ס, נכבדת מצווה של שמחה חתן וקלה. בפרשת השבוע אנחנו קוראים על קיללס בילום, בילום שיצא לקלל, ובין שאר הקללות של בילום שנהפכו לברכה, מה טובו או יולכו יעקב משכנו שלכו יזכור. ורבו לא יצאלתי יסור, פותחים כל יום את תפילת יומם, בפסוק הזה. לא כולם, יש מנהגים שונים, אבל יש רבים שמתחילים את תפילת השחר. מה טובו או יולכו יעקב משכנו שלכו יזכור. כלפי מה הדברים אמורים? יש פירושים רבים בדברי הראשונים ובדברי חז"ל. ורש"י, לפי פירוש אחד הוא דיבר על בוטן יצרור, הצנועים והקדושים. רואו שאין פסחי המכוונים זה כנגד זה, על מידת הצניות הוא אמר מדרג הולך יד. פירוש נוסף שמביא רש"י, הכוונה על המקדשות שביצרור, על בוטן המקדוש. פירוש שלישי, בוטן כנסי יצרור, בוטן מדרושת. שלי ביום אלי ששלושת הפירושים במקום אחד הם נובעים ולמקום אחד הם הולכים, כי גם בוטי מדרושת ובוטי כנסיוס וגם בוטי יסרואל הקדושים, הפעורים והצנועים, יש בראשו עושה שכנה ומשולים להם לבתי מקדש, ולכן שלושת הפירושים שאנחנו מוצאים במדרש וברש"י מושתתים על אותם היסודות. הקודש ברוך הוא משל שכינות אוהבי ישראל. התעצומות של השורש השכין הזה כמובן בבוטי המקדוש. אבל בסוף מסכת נדורים אנחנו לומדים. חז"ל מפרשים את הפסוק בנודי, ואהיה לכם למקדש מעט בכל מקום אשר תבואו שמה. אלה בוטי כנסת ובוטי מדרושת שבישראל. ובסוף כתבי זין אמרו חז"ל, איש ואישה שזכו שכינה שרויה ביניהם, ולכן שלושת הפירושים יסוד משותף להם, הקודש ברוך הוא מש לשכינו של יסוד. במלוא עוז ותפארת בבית המקדוש, כאשר יסוד יושבים על אדמתם והשכינה שרויה ביסוד באידיגליה, אבל תמיד בבית הכנסת ובבית המדרושת וגם בבתי ישראל, אלה שזוכים להקים בית על תורה קדושה וטהרה, הם זוכים גם בבתיהם לשורת השם. ועל כל אלה נאמר, מעטרנו או יולכו ינקל משכן עשיך לישראל. אבל כאשר בילום
מגיע להיות אורח של בורק. זה בפסוק הראשון בפרשת השבוע. ויהיה בורק את כל אשר יעשו עליו, ויוגו, הוא מפחד. ממה הוא מפחד? הוא מפחד מן העוצמה הצבאית של היהודים, של עם ישראל. הגיעו לארץ, ניהלו מלחמות, אומה אחרי אומה הוכנעה, אמוירי הוכנעה קליל, ובורק מפחד, והוא בונה לבילום, כי לבילום יש דיפלומה לכללו. הוא המומחה העולמי לכללו. ואמרו עליו, על אותו האיש, שקרבותיו לא חזרו ריקם. מה בורק מבקש מבילום? אני משער, מה כתוב בחוזה שביניהם? מתחלל את הצבא. אנחנו מפחדים ממנו. אנחנו לא נוכל לעמוד מולו. והוא ביקש לומר שלא יהיו בוטו מדרושס ובוטו מייפיוס. כבעלות. אלו, שואיתי שביועילו, מה יש לך מהכוללים שלהם? הצבא, תכניס לך את זה לראש. אני מפחד מהצבא, תעזוב את הכוללים. אבל בירה הוא נביא. והוא יודע איך נלחמים בישראל. ובילו ממר הבורק, זה לא הצבא, זה לא הצבא. זה בתי כנסיות ובתי מדרשות. שם צריך להתחיל. אם שם נצליח, אז נוכל להסתגר גם עם הצבא. ולכן בילו הוא רשע, אבל הוא גם נביא, הוא גם חכם. והוא יודע מה סוד כוחו של כלל ישראל. מה סוד הצרידות שלו. איך הוא שורד? אלפי שנים כאשר אימפריות גדולות ואדירות שהיו חזקים ממנו פי אלף. והם תמות בנפלות. כל אחד את פגעי התהילה שלו ואחר כך דוקר את האום הנשייה. רומי, פרה, בבל, אימפריות אדירות. והם אינם. אוי תצאו רגלנו במחום ובתחושה ירושלים שיהיו עסקית את זה. וזה הסוד שיודע בילום, ולכן בילום אומר לבורק, אל תכתיב לי את סדר היום, אל תכתיב לי, הבאת אותי בתור מומחה, אז תסמוך עליי. דיקיש בילום לא אמר שלא יהיו ביניהם בו תכנאי שרשבות עם הדבר שלו, אבל הכל לשבוך הוא הצליח כאילו איזה שופך מפיס הארץ. הקודש ברוך הוא הצליח שנהיה שם כשיבוא משיח צדקנו, ואחר הקודש ברוך הוא הופך את הכללות לברכות. אם חלילה תתקיים כללתו של בלעם, באמת אין לנו תוחלת לתקווה. ולפיכך אמרו חכמנו ביומי דף חופכם. אברום זוכם יושב ישיב, יצחק זוכם יושב ישיב, יעקב זוכם יושב ישיב, ומימיהם של המוסר ולפות ישיב המהם. ירדו למצרים ישיבה עיניהם, ירדו לבבל ישיבה עיניהם. ואני חושב הדגש הוא, במצרים ובבבל, בגלויות הקשות, ישיב עמון. היהודי הראשון היה ראש הישיבה הראשון. רומדים היה היהודי הראשון, הוא היה ישיב הראשון. אברהם זוקת ביושב ישיבו, ומידיים של המצב לא פסקה ישיב לעמם. כי זה סוד הקיום של כלל יסוד. וסוד כוחו של כלל יסוד גם במלחמה. אז אלה אוחזים בידם את כלי זינם להילחם באויבי ישראל במלחמת מצרים, ואלה נלחמים ברוחם בשוטרד ובבותי כנסיות ובושם מדרושוי, וזה סוד הקיום של כלל ישראל. בילום רוצה לקלל, הוא באמת מתכוון לעשות את מה שהוא הצליח לבולום, הוא יודע ממה בולות מפחד. הוא יודע, אם אנחנו עושים להבין לכם בישראל, זו הדרך לאין בלתו. וכך במשך כל הדור, לא כולם היו חכמים כבלעם. כי לנאצים לא היה נביא, ולספרדים לא היה נביא, אי הוא לא חזי, אבל מה זה אחד? לפני שנה הייתי בברלין, ונתתי שם כדי להביא תורה, אבל עשו לי סיור קצר בעיר, והראו לי כיכר מאוד גדולה ויפה בתחילת 79 או בסוף 38, אני לא זוכר. שם היה ממד גדול של שריפת ספרי קודש עוד לפני ליל הסדר. קודם כל